יש חבר כנסת שאמר שאני והקהילה שלי יותר מסוכנים מחמאס. אז כרגע אנחנו מוכיחים שאולי הוא צדק. לא, אנחנו באנו פה לעשות... אנחנו נכסח את החמאס, אבל נשמח שלא ישכחו אותנו, שזה ייגמר. ואתה מה? אני הומו. אוקיי. ונורדש, בסדר? לקרמל, בן זוג שלי, שגם הוא במילואים. נפלא. קצין בפיקוד העורף באילת. עוזר למפונים. שם נהדר. בתפיסה שלי, הדבר הכי מסוכן למדינת ישראל, הכי מסוכן, יותר מדאעש, יותר מחיזבאללה, יותר מחמאס, יותר מזה, זה הפריצות בעריות. כי זה מה שכתוב בתורה. אז עזוב את הכלכלה. יותר מסוכן מאשר בלי צה"ל. זה הדבר הכי מסוכן שיש למדינת ישראל. כי כתוב, הארץ תקיא אתכם, יגרשו אתכם מפה והכל. ולכן, במקבילה שלי אני צריך למנוע, לא רק למנוע את מצעד הגאווה, אלא למנוע בכלל את התנועה הזאת.